הוא מתבייש במה שהוא עשה. אבל הכסף הגדול פיתה אותו לייצר בשביל אנשים רעים את הרעל הכי קטלני ונדיר בעולם. רעל שלא משיך הרב עקבות. יש אנשים בעולם שמוכנים לשלם כל מחיר בשביל הרעל הזה. אבל מה כל כך נדיר בו? הוא מופק מאיזה פרח שגדל רק באזור מסוים בארגנטינה. שכלה ברפאים. סוחרי פרחים, איזה טיפשים אנחנו. רגע, מי לקח אותו לעבוד אצלם? מישהי בשם שניידר, היא הייתה הבוסית שלו. שניידר, משתלת שניידר. היא גילתה שיש שם עצים מזן אדיר שמפרישים חום על הקרקע שמאפשר לסחלב הזה לפרוח. אז היא הביאה את החומר הזה מארגנטינה והכניסה אותו לקרקע באשמורת במשך כמה שנים. שנים? הזמן הזה היה מתחת לאף שלנו, ולא שמנו לב. לא ממש יודע איך היא הביאה את החומר הזה, אבל זה עבד, והפרחים התחילו לפרוח פה. בגלל שהסחלב הזה גדל מתחת לאדמה, אז השניידר הזאת והעוזרים שלה היו מוצאים את זה בעזרת מכשיר מיוחד, ומביאים לו את עליה כותרת למעבדה הסודית שהם בנו, ושם הוא היה מייצר להם את הרעל. מעבדה של אלון, עכשיו הכל מתחבר. רגע, אז למה הוא הפסיק לעבוד איתם פתאום? בהתחלה השניידר שיקרה לו, אמרה לו שזו תרופה. אבל אז שהוא גילה את האמת, הוא החליט להמציא נוגדן לרעל. חומר שיציל את החיים של מי שהרעיל אותו. וזה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לשניידר, כי אם יש נוגדן, אז הרעל שווה הרבה פחות. הוא הצליח לפתח את הנוגדן, אבל הספיק לייצר רק מבחנה אחת שלו לפני ששניידר עלתה עליו. הוא היה חייב לברוח מהר, אז הוא החביא את המבחנה במזוודה והתכוון לשים שם גם את הנוסחה של הנוגדן לפני שהם יעלו עליו. זה מה שהיה במזוודה, הנוגדן הזה. כן, בגלל זה הם שפכו אותה, הם רוצו לחסל את הנוגדן הזה לתמיד.